איך אומרים? בחיים זה הכל עניין של הסתכלות. ככל שמתרחקים, ככה רואים תמונה רחבה יותר, כללית יותר. וכשמסתכלים פנימה... אי שם בירושלים של המאה ה-16, אליהו הנביא מתגלה לרבי שלמה לוריא. הוא מבשר לו שעומד להיוולד לו בן, שיביא אור גדול לעם ישראל ולעולם כולו. אין אחד שלא מכיר אותו. יצחק בן שלמה לוריא, הארי הקדוש. יצחק הקטן כבר בגיל 8 הפך יתום מאבא, ואחרי תקופה לא פשוטה, בה אמו ניסתה להחזיק את הבית בכוחות עצמה, נאלצה לרדת איתו למצרים ולהתגורר אצל אח שלה. במצרים יצחק משקיע, גדל ומתעצם בתורת הנגלה והנסתר, עד שמגיע הרגע בו הוא סוף סוף זוכה לגילויו של אליהו הנביא. אליהו הנביא מדריך, מכוון ומכין אותו לקראת התפקיד הייחודי שלו להאיר את העולם. הוא מצליח לפתח התבוננות פנימית על החיים דרך התורה, ומגלה שיש לבריאה תוכנית מדויקת לפרטי פרטים. אם אתה בונה בית, אתה רוצה לדעת איך הבית ייראה בסוף, אתה צריך להסתכל בתוכניות שלו. זה בדיוק מה שהוא עשה. כדי להבין מהי מטרת הבריאה, הוא צלל פנימה לתוך התוכניות שלה, ליסודות. שם הוא גילה דרך הזוהר הקדוש שבשנת תפרש 1840, סך הכל לפני 180 שנה, הולכים להיפתח כל שערי החוכמה כדי להכין את העולם לייעוד שלו. למשל, באותה שנה היו בעולם רק 10% יותר קרוך טוב. היום אנחנו עומדים על 87%. אז נפתחו שערי החוכמה. ברפואה, במדע, בתרבות, בטכנולוגיה. אפילו הסרטון שאתם רואים עכשיו היה מדע בדיוני רק לפני כמה עשרות שנים. וכל זה כדי להביא אותנו לעולם טוב יותר. לעולם מתוקן. אנחנו יכולים לראות בוודאות איך העולם הולך למקום הזה. העבדות כבר כמעט שלא קיימת. המדינות העריצות הולכות ופוחתות. המדינות הדמוקרטיות הולכות ועולות. הסכמים של פירוק נשק, ביולוגי, גרעיני, כימי, הכל הולך לשם. ומה שלא, זה רק כי היעד עדיין לא מספיק ברור. דמיינו שאתם נכנסים לרכב ואין לכם מושג לאן אתם נוסעים. התחיל בנסיעה. הרי אם היה ברור לכולנו לאן אנחנו צריכים להגיע, היה הרבה יותר קל. בשביל להבין את המטרה הזאת, אנחנו צריכים לצאת בזום אאוט ולראות את התמונה הרחבה. כמו לוויין שרואה הכל מלמעלה, ככה הארי עזר לנו לפתח את ההסתכלות הרחבה על המציאות. כנראה שבגלל זה הארי הקדוש, רבי יוסף קארו וכל חבורת המקובלים החליטו לעלות לארץ ישראל 300 שנים לפני העלייה הראשונה. שמעתם טוב, לפני העלייה הראשונה. ככה זה כשהיעד ברור. אחריהם גם באו התלמידים, השלה הקדוש, אור החיים הקדוש, רבי יעקב אבו חצירא ועוד המון המון צדיקים שחיו בתפוצות. גם האגרא והבעל שם טוב ניסו להגיע בזמנו, וכשלא הצליחו, שלחו את התלמידים שלהם. כל מי שהבין לאן אנחנו הולכים והייתה לו את האפשרות, עזב את הגלות ועלה לארץ ישראל. אז אפשר להגיד שבזכותם אנחנו כאן. הארי הקדוש המשיך בכל הכוח ולא נח לרגע. הוא רצה לשנות כאן משהו מהותי, משהו בהסתכלות שלנו על החיים, בתפיסה. הוא הצליח לשלב בין יכולת נדירה להציץ פנימה, אל היעד, אל הקודש, לבין ההסתכלות הרחבה מלמעלה על המטרה האמיתית שבגללה אנחנו כאן. כשהגיע לגיל 38 פרצה מגפה גדולה בגליל, עוד הרבה לפני שהקורונה הייתה פה. הארי הקדוש חלה במגפה, וככה, כשהוא צעיר בשנים וזקן בחוכמה, היי באב שין למד בית, רבנו הקדוש רבי יצחק בן שלמה לוריא עלה לגנזי מרומים. כאן על המצבה שלו בבית העלמין העתיק בצפת, כתוב המשפט האהוב עליי ביותר. הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. אתם קולטים? האיש שכל הסודות הכי כמוסים של העולם היו פרוסים בפניו, השאיר אותנו עם עיקרון אחד פשוט. החובה של כולנו לאהוב.